הכירו את רז, מאגף משאבי אנוש במשרד ממשלתי גדול. לאחרונה היא החליטה שיש צורך בהקמת פורטל שירותים שיסייע לעובדי המשרד. לאחר התייעצות עם המנמר, הוא הנחה אותה שכדי לבחור ספק להקמת הפורטל, יש להשתמש במכרז המרכזי להספקת שירותי דיגיטל וטכנולוגיות מידע בתפוקות, או בקיצור, דיגיטק. כן, גם לה התפוצץ המוח. אל דאגה רז. אנחנו במנהל הרכש הממשלתי באגף החשב הכללי שבמשרד האוצר, בשיתוף מערך הדיגיטל הלאומי, כאן כדי לעזור. כך זה עובד, בגדול. רז מזהה צורך במשרד שלה ומגדירה את הצרכים העסקיים והטכנולוגיים של הפרויקט. היא נכנסת למערכת התיחורים הדיגיטלית, מזינה את כל פרטי הפנייה ומעלה גם את הבריף עם כל הנתונים וההערכה הראשונית של התקציב. כשהבריף מגיע אלינו, לצוות המקצועי, אנחנו מוודאים שהכל ברור. אם חסר משהו, אל דאגה. אנחנו מסבירים לרז ולכם מה לעשות או מה נדרש להשלים. כשהבריף מאושר, רז לוחצת על הפצה, והבריף נשלח לספקים שזכו בהתמחות הספציפית שבה הפרויקט עוסק. הספקים לומדים מה רז מבקשת, שואלים שאלות הבהרה ומגישים הצעות עד התאריך שרז קבעה. כעת, רז בוחנת ומדרגת את ההצעות, והמערכת משקללת את הדירוג ואת המחיר ובוחרת את הזוכה. כמעט סיימנו. הספק הזוכה עובר לאישור ועדת המכרזים, ואז מתחילה העבודה האמיתית. בסוף הפרויקט רז מדרגת את הספק כדי לעזור לנו ולכל משרדי הממשלה האחרים לבחור ספקים איכותיים, גם בעתיד. רז מרוצה, ולמשרד יש פורטל שירותים חדש, יעיל ומקצועי. רוצים גם אתם להתחיל תהליך תיחור? מנהל הרכש הממשלתי במשרד האוצר ומערך הדיגיטל הלאומי כאן בשבילכם, כדי לעזור לאורך כל הדרך. בסרטונים הבאים נצלול לעומק התהליך והשלבים השונים. בהצלחה!